טוב, במסגרת השיעורים שלנו על ענייני מסעות הנשמה, שאנחנו כבר כאן יושבים על הסוגיות האלה המון שנים, האמת שאנחנו מצאנו את עצמנו, עושים הרבה הפסקות באמצע, גם בגלל החגים, גם בגלל הקורונה, גם בגלל הטיסות שלי וביקורים שלי בחוץ לארץ, ולכן לא עשינו דברים לאחרונה ברצף, אבל עדיין הסוגיות האלה מתקתקות בנו, ותמיד מדי פעם אנחנו חוזרים אליהם. אתם יכולים להבין שמטבע הדברים, הרבה פעמים אני נשאל בכל מיני שאלות מעניינות שקשורות לענייני גן עדן וגיהנם ועולם הבא, ושאלה כזאת, זה השאלה שאנחנו הולכים להתמודד איתה היום. מישהו בא אליי והעיד לפניי שאבא שלו בא לו בחלום, אבא שלו כמובן נפטר לבית עולמו, ובא אליו בחלום וביקש מהבן שישלם חוב שהוא חייב לבית הכנסת. הילד התעורר, הוא לא כל כך ילד, הוא כבר בן 40 עוד מעט, אבל הוא הילד שלו, הבן שלו. הוא התעורר ויקץ מיני חלום וביטל את החלום הזה בהינף יד, מכל מיני נימוקים שיהיו, חלומות שווא ידברו, דברי חלומות לא מעלים ולא מוסיפים, ואין מרים לו לאדם אלא מהרהורי ליבו, וכל המאמרים האלה של חז"ל כדי לבטל את החלום. הלך לישון, אחרי כמה ימים, עוד הפעם אבא שלו בא לו בחלום, והפעם עם פנים זועפות, קצת יותר כועס ורוטן, ואומר לו, אבל ביקשתי ממך שאתה תשלם את החוב שלי בבית הכנסת, לא מעלים אותי למדרגה שלי בגן עדן בגלל החוב הזה. אז השארתי לך המון כסף, זה בדרך כלל ככה. אבל השארתי לך המון כסף, לך תשלם את החוב הזה. כמובן שהילד מעיקר ההלכה הוא לא חייב לשלם את החוב הזה, כיוון שהכסף שנשאר זה שייך לבן. הוא היורש עצר היחיד, הוא לא חייב לשלם את חובות של אבא שלו מהכסף שלו. זה גם חוב שהוא לא כל כך ברור מתי הוא היה, אם זה לפני שאבא עשה את הכסף, אחרי, בכל מקרה. לא ניכנס לכל ההסתעפויות והדקויות שיש בזה. אז הילד, אותו בן, קם עוד הפעם, והפעם קצת יותר בבעתה ובבעלה, כיוון שהחלום כבר נשנה פעמיים. ואחרי הפעם השנייה, בא אליי בעל החלומות על הזה, ושאל אותי מה הפשר דבר, האם הוא חייב לשלם את החוב של אבא שלו, האם ראוי. אז אם היה מדובר בחי שקלים, אז לא הייתי מטריח את עצמי לכתוב תשובה שלקחה לי איזה שבועיים, ושיעור שלקח לי איזה 3-4 ימים לכתוב לכם אותו, הייתי מביא לו, אני חי שקלים, תיקח ותעזוב אותנו. אבל בגלל שמדובר פה על סכום קצת יותר נכבד, מדובר על כמה אלפים, והילד כבד עליו הדבר, לא משום שהוא קמצן, משום שהוא תורם את הכספים שלו למקומות אחרים, שאל אותי האם יש דברים בגו, האם חייב ללכת ולתרום את הכסף הזה במקום אבא שלו בבית הכנסת. אז כתבתי לו תשובה בשו"ת מרכבות תרגמן בחלק זין, בחושן משפט, התשובה השלישית בחושן משפט, שמה כתבתי תשובה ארוכה בעניין דברי חלומות. וזו הסוגיה שאנחנו רוצים להתעסק איתה היום, סוגיה מאוד מעניינת ומרתקת בענייני חלומות, אבל זה לא הולך להיות EGBGs, כל מיני הרואה זה בחלום, הרואה זה, מי שרוצה את כל הדברים האלה, יש את פרק הרואה, ויש ספר משנת החלומות, ויש לי גם שיעור בזה שעשיתי במעלה אדומים לפני איזה שנה או שנתיים או שלוש, אני לא זוכר, בכל מיני ענייני חלומות, במיסטיקה וקבלה. היום אנחנו הולכים ללמוד הלכה, אבל ההלכה שאנחנו לומדים זה הלכה בענייני חלומות. אז כמובן מצד אחד זה מעניין כי יש בזה דברים אבסטרקטיים, ומצד שני זה חייב להיות ממוסמר לשולחן ערוך ולרבותינו הפוסקים. אז כמובן את התשובה פתחתי עם הגמרא, שלוש פעמים בש"ס, גיטין דף נון ב', הוריות דף י' ג' וסנדרין דף למד עמוד ב'. הגמרא אומרת שמה דברי חלומות אינם מעלים ואינם מורידים. אז כמובן לא חייב להתייחס לכל חלום שבן אדם חולם. וחז"ל לכאורה סותרים את עצמם בשתי מקומות. כי במקום אחד חז"ל אומרים שדברי חלומות לא מעלים ולא מורידים. ובגמרא בברכות דף נוני עמוד ב' אין מרים לו לאדם אלא מהרהורי ליבו. אז מה שחלמת, סתם, אין לזה שום משמעות, זה מהערעורים שערערת, והגמרא מביאה שם סיפורים, ואמרתי לכם היום, אנחנו לא מתעסקים בסיפורים. אבל מי שירצה יוכל לפתוח שם את הגמרא, מלא וגדוש, שם יש הרבה סיפורים והרבה עניינים על דברי חלומות שמראים לו לאדם מהערעורי ליבו, ועוד אמרו שמה, חלומות שווא ידברו. אז אתה רואה מכאן כבר שלושה מאמרים של חז"ל, שמדברים על הסוגיה של חלום אין שום משמעות ואין ערך הלכתי והוא עורבה פרח, אין לזה, אתה לא יכול לעשות איתו שום דבר בהלכה. אולי הסוגיה הכי קרובה זה מה שהזכרתי בדף למד במסכת סנדרין למד עמוד א', הגמרא אומרת שמה, הרי שהצטער על מעות שהניח לו אביו, אבא שלו השאיר לו כסף ולפני שהוא נפטר הוא אמר לו תשמע,
השארתי לך חבילה של כסף, בא... בא איפה? רגע, איפה? Angel of Dead, wait! אין, הלך הכסף דוד. אז עכשיו השאלה, הוא לא אמר לו איפה. והגמרא אומרת שמה בסנהדרין דף למד, הרי שהניח לו אביו מעות, והוא היה מצטער על המעות האלה. ובא בעל החלום, לא אבא שלו. בעל החלום, ואמר לו, כך וכך הן, במקום פלוני הם, של מעשר שני הם. כנראה האבא לא רצה להגיד לו, השארתי לך כך וכך כסף, לך קנה יגואר. אלא הוא רצה להגיד לו, השארתי לך כך וכך כסף, של מעשר שני. יכול להיות שזה היה. בעל החלום בא, ואמר לו, יש 10,000 דולר, מתחת לקרית של האמא שלך שנפטרה, אז שמה שמה בחדר 10,000 דולר במזרון, שמה למטה, אבל הם של מעשר שני. אומרת הגמרא, בא הסיפור הזה לפני חכמים, הרי זה גמרא בסנהדרין דף למד, וחכמים אמרו, דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים, כל הכסף שנמצא שלך, אתה רוצה לך תקנה בזה יגואר, אין בעיה, מותר. אז גם שנתברר שהכל אמת, וזה בעיניי תימה עצומה, אבל הכל אמת. אם הוא היה אומר לו סכום לא נכון, משהו התברר לא נכון, אפילו בתלתה וחזקה. בוא נגיד שהוא אמר לו שלושה דברים, כך וכך הם, זה הסכום, זה המקום, בשטרות לא מסומנים בצבע אדום, נגיד, או לא משנה איזה צבע, ושלושה כבר שלושה סימנים, וכל הסימנים האלה מורים באצבע, שהוא צודק בעל החלומות, ואמר של מעשר שני, הרי בתלתה וחזקה, מה שהוא אמר בשלושה, זה היה נכון. כן, היה נכון שלושה סימנים, גם הסימן הרביעי נכון, וחזל אומרים, לא. שלושת הסימנים יפה מאוד, אמת, או אמת הוכיחה את עצמה, אבל הסימן הרביעי שהוא אמר של מעשר שני, זה לא מעשר שני, take the money, enjoy. זה מה שחזל אומרים שם. האמת שזה תמוע מאוד, כי ממה שהוכיח את עצמו כנכון, אז גם מה שלא הוכיח את עצמו, גם תאמין לו. ואמרו חזל, לא מאמינים לו שזה מעשר שני. בני הוא ידע עליו השלום רבנו אגריך, גאון רבנו יוסף חיים, שמה במקום הוא אומר שחזל אומרים אין חלום בלי דברים בטלים. לא משנה איזה חלום, תמיד יהיו דברים בטלים. ולכן, מה שהוא אמר את המקום אמת, מה שהוא אמר את הסכום אמת, מה שהוא אמר של מעשר שני, לא אמת. לא אמת. אז אם זה לא אמת, enjoy, take the money. אינמי, כותב הבן איש חי עוד תירוץ, וזה הברקות של הבן איש חי. הוא כותב שמה שהתכוון בעל החלום של מעשר שני, אבא שלך הרוויח אותם בזכות שהיה זעיר במעשר שני. זה מה שהוא התכוון. וממילא הכסף חולין, זה מה שהבן איש חי כתב שמה. מבריק, יפה. אבל עדיין קצת צורם, אבל אם חזל יתירו, קחו את הכסף. אל תהיו לי צדיקים, כי בטוח שאם זה היה בדידכם והעובדה, אם היה עליכם המקרה, הייתם מחפשים איך להקל ולקחת את הכסף, אז תקלו לו בבקשה, והוא לקח את הכסף ככה, אז חזל אמרו. כל הסוגיה הזאת הייתה תמועה בעיניי, כי נזכרתי בגמרא בי"ח ב' במסכת ברכות, שם הגמרא מספרת על אבא של שמואל. ואבא של שמואל השאיר כסף לשמואל, שזה היה כסף של יתומים, לא הכסף שלו. לא של שמואל ולא של אבא של שמואל, אלא כסף מופקד של יתומים. ובאו לשמואל היתומים ואמרו לו, תן את הכסף, דוד, תן את הכסף. אמר להם, הלך הכסף. אמרו לו, לאן הלך? לאן הלך? אמר להם, אני לא יודע איפה הכסף. אומרת הגמרא, וקראו אותו, בר אכיל זוזה דיאטמה. הבן של מי שאוכל כסף של יתומים. חרה פה על, זה, על כבוד אביו המנוח, מה זה הכסף של מי שאוכל כסף של יתומים? הבן של מי שאוכל כסף של יתומים. למה אני עשיתי את זה בכוונה? אני יודע איפה הכסף שלכם. אם הייתי לא יודע, הייתי נותן לכם. אני לא יודע אפילו כמה. אתם גם לא יודעים כמה. הייתם אומרים לי כמה, אולי הייתי מתחיל לעשות מקבית. לא ידע. אומרת הגמרא, תקשיבו טוב. אז על הבטרה לחצר מוות. שמה אומרת הגמרא ששמואל הלך אחריו לחצר מוות, שאל את אבא שלו, יש שם איזה מהלך ראה את לוי בחוץ, תעלו אותו, אם אני חשוב, טק טק טק, לא משנה הסיפור, כי זה לא לענייננו. דיבר עם אבא שלו, אבא שלו אמר לו, הכסף נמצא במקום פלוני, הלך, מצא את הכסף, לקח את הכסף, החזיר ליתומים. כותב המרשה שם במקום, וגם הגאות מצפה איתן. שתיהם כותבים שם במקום, אז על הבטרה לחצר מוות, הכוונה בחלום. עשה שאלת חלום.
מה, חסר? אפשר, אפשר לעשות שאלות חלום? מי שרוצה לעשות שאלות חלום, אני לא רוצה לגלות איך עושים את זה, אבל אם בכל זאת אתם רוצים לדעת, אפשר לפתוח מדרש תלפיות, ושם הוא כותב בערך חלומות, הוא כותב שם איך עושים את זה, זה סדר של תעניות ושמות הקודש וייחודים, ורק מי שראוי ומי שלא אוי ואבוי, שמטריח את השמיים, אני לא נכנס. אבל אתה רואה מכאן שעל ידי חלום, כן, כן מוציאים המון ומביאים ליתומים. אז למה בסנהדרין על ידי חלום אמרו חז"ל חלומות לא מעלים ולא מורידים? ובשתי המקומות היה רגליים לדבר שהדברים אמת. שמה בסנהדרין כך וכך הם. של במקום פלוני הם, של מאסר שני. אתה רואה ששתי דברים הוכיחו את עצמם. גם כאן אבא של שמואל אמר לו לך תמצא אותם במקום פלוני, והוא חפר ומצא אותם במקום פלוני. אז למה אתה לא, למה אתה מאמין לו על זה שהם של יתומים? אולי על זה שזה של כסף, אתה יכול לקחת הכסף הזה לעצמך שמצאת כסף. הבנתם את הסתירה? יש כאן סתירה. בשתי המקומות מדובר על חלומות, וכאן על ידי חלום לא הוצאנו ממון, זה לא של מעשר שני, וכאן על ידי חלום כן הוצאת ממון, אתה מביא את הכסף ליתומים. הבנתם את הקושייה? בהשקפה הראשונה אני רציתי לתרץ, ולומר שאולי יש חילוק בין בא אליו בעל החלום לבין עזה לבטרי לחצר מוות. אולי צריך לומר שיש הבדל בין מי שבקום ועשה באופן יזום הולך אל המתים, מביא את המת אליו בחלום. הוא באופן יזום עשה את השאלה, הוא רוצה לדעת איפה הוא כסף של היתומים, הוא עשה את שאלת החלום, אז ממילא באופן כזה אולי אפשר להאמין לו. אבל כשבן אדם חולם out of nowhere, בא לו אבא שלו בחלום, אומר לו תשלם את החוב, או אומר לו בשום אופן, סתם, הוא לא חשב על כסף, ובא לו אבא שלו ואומר לו, יש מתחת למזרון של האמא כסף, לך, אבל זה של מעשר שני, אז בזה לא מאמינים. על הכסף מאמינים בדקנו, זה בר בדיקה, ועל זה שזה של יתומי, זה של מעשר שני, לא מאמינים. לכן אולי יש מקום לחלק בין אזל לבין בא לו. אם הוא הלך, אולי אפשר להאמין, אבל כשבא לו בעל החלום, אולי בזה לא מאמינים. אני רק רוצה להוסיף כאן ראייה. בבא מציעא פ"ד עמוד ב', הגמרא מביאה שמה על רבי אליעזר. סיפרתי את הסיפור הזה לא מזמן, ורבי אליעזר, הבן של רבי שמעון בר יוחאי, היו לו מתנגדים. הוא היה מויסר עם של אלוקנו להריגה, כוונה מי שהם רשעים, והחכמים לא הסכימו איתו, אמרו יבוא בעל הקרן ויחלה את קוצב, היו קוראים לו חומץ בן יין, סוגיה שלמה. ובגלל שהוא היה לו מתנגדים, הוא פחד שאחרי שהוא ייפטר, יעשו שמות ושפטים בגופה. מה הוא החליט? אמר לי, אשתו שימי אותי בעליית הגג ומובטח לי שאני לא מרכיב. שמה אותו, יש מחלוקת בגמרא, כמה, בוא נתפוץ שיטה קיצונית, 22 שנה, היה שמה בעליית הגג. אומרת הגמרא, היא לא הודיעה לאנשים שהוא מת, כי אם היו מודיעים, היו פורצים לה לבית, אותם מתנגדים, גונבים את הגופה, עושים ככל העולה על רוחם. ולכן היא לא הודיעה. אנשים היו יודעים שהוא דיין, דיין ונחית לאומקה דדינה, והוא אדם מיוחד, היו באים אליו לדון, אמרה להם, הבעל שלי החליט, הוא מתבודד, לא רוצה לראות פנים של אף אחד. אם אתם רוצים, תעמדו פה למטה, עליית הגג פתוחה, צעקו את הטענות שלכם, הוא שומע ויענה. אומרת הגמרא שככה היה. נכנסו שתי בעלי הדין, כל אחד אמר את הטענות שלו, ואז יצאה בת קול מהשמיים, או מעליית הגג, ובקול של רבי אליעזר כמובן, ואמרה פלוני צודק, פלוני חייב, פלוני זכאי. ככה הגמרא אומרת. כל המפרשים שמע צעקו גוואלד, אבל הוא מת. איך אתה יכול להגיד שיש לזה תוקף הלכתי? אין לזה שום תוקף הלכתי, הוא מת במתים חופשי, דף למד מסכת שבת. ותרץ המערץ חיות שמדובר שם על הסכם המונות. בהסכם המונות, ממון מיועד למחילה. אדם יכול למחול על הממון שלו. היום, כמעט כל הדינים בבתי דינים, היום זה פשרות. תמיד זה פשרות. הם לא רוצים להתעסק ב... לא רוצים להתעסק בעיקר הדין. כי אוי ואבוי, אם אתה גונב ממישהו, אתה טועה בדין, אפילו שווה פרוטה, כאילו גזלת נפשו. ולכן אומרים, בוא נעשה פשרות. אתה מסכים, אתה מסכים, מה שאני אפסוק, אתם מסכימים. אז כולם מוכלים, וגם אם היה כאן איזה עיוות, כולם מחלו. ולכן בממון אין בעיה לעשות את זה. אני אומר את אותו כנל על שמואל, שעשה שאלת חלום, והלך לחצר מוות לאבא שלו, וראה את אבא שלו בחלום. מילא על, על, על ממון, עוד אפשר לסבול את, את הגמרא ברכות י"ח עמוד ב'. למה? כי זה היה ממון. אז שמואל חפר, מצא את הכסף שאבא שלו אמר. בוא נגיד אפילו לא אמר לו כמה יש. ראה אחרי שהוא חופר כמה יש, לקח את הכסף ליתומים,
ואמר, אם עשה תנאי, אם זה של היתומים, אני מחזיר להם את הכסף שלהם. אם זה כסף שלי, כי חלומות שווא ידברו, כמו בסנהדרין דף למד, אני מוותר על הממון שלי ומביא להם. ולכן כשמדובר כאן בממון, אין לנו בעיה עם הסיפור עם רבי אליעזר, או עם הסיפור עם אבוה דשמואל, כי ממון ניתן למחילה. אבל מה תענה ביום שידובר על ספק ממזרות? או על איסור ויתר? אבא של שמואל בא לו בחלום ואמר לו, תשמע, קנית היום חתיכת בשר, טריפה אל תיגע בה. זה מותר או אסור? הרי סוף סוף זה איסור ויתר, כאן אין עניין של מחילה. אתה לא יכול למחול על כסף, פה מדובר על בשר. אז זה, ואצל רבי אליעזר, באו בספק ממזרות, היה שם איזו שאלה, הוא צריך להכריע ממזר או לא ממזר. רבי, איך הוא יכריע? הרי לא בשמיים היא. מלא בממון, מארץ חיות תירץ, ממון, אין בעיה. בממון, הכי קל, כולם אוכלים. אז הם מסכימים שמלאך ישפוט אותם, מסכימים שבת קול תשפוט אותם, ואם היה איזה עיוות, כולם אוכלים. אבל בספק ממזרות, איך תעשה? באיסור ויתר, איך תסמוך על זה? הרי לא בשמיים. וזו שאלה שהמפרשים לא תרצו אותה. רבותיי, על כל פנים, החילוק הזה שאמרתי לכם, בין הוא הלך באופן יזום למת, או הביא את המת אליו, לבין בא אליו המת out of nowhere, הוא החליט, הוא דחוי. זה לא החילוק הנכון בהלכה. כי הייתם צריכים לקפוץ, שולחן ערוך יורד, קופיינטט סעיף י' ד', כותב שם מרן, להשביע מחיים שיבוא אחרי המוות מותר. אדם שגוסס, אתה יכול לתפוס לו את היד ולהגיד לו, משה, אני אגיד עליך קדיש, אני אעשה עליך תיקון הנפטרים, אבל תבוא אליי בחלום אחרי שאתה נפטר, תגיד לי כך וכך. מותר, מרן כותב את זה, שולחן ערוך מותר, אבל מרן ממשיך ואומר, אבל לאחר מיתה אסור להשביע רוח. אתה לא יכול להשביע מישהו שכבר מת, תבוא תגיד לי. אם אי אפשר, אז אבוה דשמואל כבר מת. לא שהוא היה גוסס, אם זה היה בסיפור שאני סיפרתי לכם בהתחלה, שהוא אמר לו, השארתי לך מעות. אם הוא היה משביע אותו לפני שמת, דחילה, מילא. אבל כאן אתה מדבר על אחרי שמת, אחרי שמת אסור לדבר עם המתים. מכאן רציתי להביא בית אב למרחו. מרחו, ספר החזיונות, חלק בית, עוד כף ד', ליל שבת, כף ח' אלול, נפטר חמי. איך קראו לחמיו של המרחו? היה לה שלוש חמים. אני לא יודע על איזה הוא מדובר פה. משה סעדיה. לא יודע. היה לו שאת ימניה אולי? לא יודע. נראה לי סעדיה זה בכלל של משפחה פה? לא יודע. ג' שעות בלילה, ובהיותו עדיין גוסס, משכתי את זרועו במקום הדופק, והשבעתי אותו שאחרי שיפטר יבוא לי בחלום ויגיד לי מעלתי ומקומי בגן עדן. איך הוא עשה את זה מערכו? מותר. למה מותר? הוא השביע אותו כשהוא היה גוסס. אחרי מיטה אסור להשביע אותו. בטח אתם רוצים לדעת ההמשך של הסיפור. אז ההמשך של הסיפור, הלכתי לביתי לישון ולא ידעתי אם הוא מת או לא מת, והי בחצי הלילה בא אליי בחלום ואמרתי לו, מה קורה איתך שמה באותו עולם? אמר לי, טוב מאוד קורה איתי. בוודאי, עם חתן כזה, איך לא יהיה טוב מאוד? נו, בוודאי. אבל בהיות שנפטרתי אתה ועולל שבת, לא הכניסו אותי עדיין לבית דין העליון, ואני עדיין מחכה בחדר המתנה, אבל אל תדאג, יש פה פורר ראשי, ויש פה שמפניה וזה, ומשז, זה, נרגילה, הכל טוב. למרות ששבת, שם מותר. בכל מקרה, רבותיי, איך מרחו עשה את זה? מותר. למה מותר? כי הוא עשה את זה לפני שהוא נפטר. אבל אחרי שבן אדם נפטר, אי אפשר להשביע אותו. הרמ"ח חולק שם, גם בדרכי יוסף וגם בספר המפה, על השולחן ערוך, קופיינטי ציף י' ד', ושם כותב הרמ"ח שאני אומר שיש חילוק בין גוף לנשמה. וכותב הרמ"ח אומר שאם אתה משביע את הגוף אסור, אני מדבר אחרי מיטה, הוא מת. משביע את הגוף אסור, משביע את הנשמה מותר. כנראה שהוא רוצה לומר שאם תלך לבית הקברות ותרחוש על הקבר ותשביע, אני משביע את הגוף שלו, זה אסור, זה דורש של המתים. אבל אמא, בבית שלך אתה אומר, אני משביע את סמי חתוקה שנפטר שבוע שעבר ויבוא לי בחלום, לפי שולחן ערוך המרן, אסור, לפי הרמה מותר. ולפי זה לא בעיה לתרץ את שמואל, כי שמואל היה אשכנזי. אז אם נגיד ששמואל האמורה שמח על דעת הרמה, והוא היה, למרות שהוא היה מבבל, נערדעה, זה עיראקים, אבל לא משנה.
נגיד שהוא שמח על דעת הרמה, שהרמה אומר שמותר להשביע אחרי מיטה את הנשמה, אז הכל יצא טוב. שמואל הסכים והשביע את הנשמה, וממילא זה מה שאותר לו. אבל אני שואל, הרמה אמר שמותר לשאול, אבל מותר להוציא ממון? מותר להוציא ממון? הרמה אמר מותר להשביע, אבל לעשות מעשה על פי מה שראית בחלום? אז אמרתי עוד הפעם, ממון ניתן למחילה. אז שמואל רק רצה לדעת הלוקיישן, אמר לו אבא שלו איפה הלוקיישן, הכסף אני לא חייב לתת אותו, לא חייב, אבל אני רוצה, זה כסף שלי. ממילא זה היה מותר. עדיין כל זה לכאורה היה קשה על תורה מן השמיים. יש שאלות ותשובות שהוא תורה מן השמיים לרבי יעקב, האמת שהרדב"ז כותב שזה היה רבי יעקב רבנו תם, הוא כתב את שהוא תורה מן השמיים. מרן החידה עליו השלום חולק וכותב שזה ודאי לא היה רבנו תם. זה היה אחד מבעלי התוספות בתקופת רבנו תם, אבל זה לא היה רבנו תם. והוא עשה שאלות, איך הוא שואל שאלות וכותב אותם? והרב חידה כותב בשם הגדולים ערך רעבן, כותב מרן החידה שבוודאי עשה כאשר השמיים מספרים. מה שאמרו לו מהשמיים, הוא עשה הלכה למעשה. איך אתה עושה את זה? מלא אצל שמואל אמרתי, ממון ניתן למחילה. אז הוא החליט שמואל שהוא רוצה להוציא את הכסף לתת אותו. אבל מה תענה על מה שעשה? שאלות ותשובות שלמות. והוא כותב שמה השמיים מספרים. אז כאן זה לא קושייה כל כך, כי זה מקצוע אחר בתורה. הוא לא שאל מתים. הוא לא שאל מתים. הוא שאל מלאכים. הוא שאל את השמיים. ובאו אמרו לו, כאן יש מקום להסתפק. לא בשמיים, כן בשמיים, סוגיות ארוכות, והרב עובדיה יביע עומר, חלק א' סימן מ' א' ומ' ב', כותב לא לפסוק מהשוט הזה בכלל, למרות שראשונים ואחרונים כולם מביאים ממנו, ופוסקים כמותו, ומרן החידה צידד כמוהו, והרב עובדיה לא שמח כל כך על הדברים של החידה, ויותר צידד לא לפסוק כמוהו, ומביא גם עוד כמובן את הגברה בבא מציאה נונטט עמוד ב' שלו בשמיים, ועריכות גדולה. אבל מכל מקום אתה רואה מכאן שזה לא קשור בכלל לשאלת חלום ממתים. זה קשור למלאכים, זה מקצוע אחר. ולכן אף אחד לא בא ואמר ששו תורה מן השמיים עבר איסור דאורייטה של דורש של המתים. הוא לא דיבר עם מתים בכלל, רק עם מלאכים. בכל מקרה רבותיי, הקשנו מסנדרין לברכות. סנדרין בא אליו אביו בחלום, אמר לו של כך וכך הם, במקום פלוני הם, של מעשר שני הם, דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים. הקשנו מברכות, באיזה גמרא? ברכות י' ח' ב', ששם ראינו ששמואל על פי חלום כן הוציא ממון, תירצנו. הגמרא לא אומרת שזה היה חלום. הגמרא אומרת, עזה לבטרה לחצר מוות. היא לא אמרה חלום. מי אמר חלום? מרשה והמצפה איתן. הם כתבו חלום. אז כשפתחתי את השולחן ערוך, הלכתי לבית יוסף, ושמה בקוף עין ת' בית יוסף מביא את הגמרא הזאת עם שמואל, בברכות י' ח' עמוד ב', ובית יוסף כותב, אז על הבטרה לחצר מוות, זה היה בעקיץ על ידי שמות הקודש. אז ממילא אם כל זה היה בעקיץ, אין בכלל מה להקשות מברכות לסנדרין. דברי חלומות לא מעלים בסנדרין כי זה חלום, ובברכות שמואל הוציא את הכסף והביא ליתומים כי זה היה בעקיץ בכלל. לא דחו את זה משום לא בשמיים ומשום חלומות שווא ידברו. הבנתם את החילוק? האמת שהגמרא אומרת במסכת, אני לא מבין מה זה על ידי שמות הקודש, כן? עוד לא הגעתי למדרגה הזאת ועוד נגיע לזה, אבל הגמרא אומרת במסכת מגילה כף בית א' ששמואל היה כהן. אז אם שמואל היה כהן ונכנס לבית הקברות, וזה רש"י כותב שם מפורש בברכות י' ח' ב' ששמואל נכנס לבית קברות, איך הוא נכנס לבית הקברות? אז אם תגיד כמו אמר שעה, אין שאלה, אין שאלה. אם תגיד כמו מרן רבי יוסף קארו, שהוא עשה את זה על ידי שמות הקודש, אולי אין שאלה, זה נשק בלתי קונבנציונלי, אנחנו לא יודעים איך לדון את השמות קודש האלה, אולי אין שאלה. אבל בהגעות מהרשם כתב, הלך לבית קברות ממש, בעקיץ, ואם תגיד לי איך עשה? 400. התבריחו כ-400 מהקברים. ואיך הוא דיבר עם אבא שלו? אז בית יוסף כתב, דיבר עם אבא שלו על ידי שמות הקודש. בספר שלי מעשה מרכבה, מרכבות פרו מרכבה י', כתבתי שם גלגל מקסים, מחודש, אני חושב שהייתי שמח שבועיים עם חיוך על הפנים, אחרי שכתבתי את זה וחקרתי את הסוגיה הזאת, מה זה חצר מוות? מה זה?
והזכרתי לכם את זה פה על קצה המזלג בהזדמנויות אחרות, שכשבן אדם נפטר מהעולם, הנשמה עולה גן עדן עליון, בהנחה שמגיע לו, כן? בהנחה שמגיע לו. הנשמה עולה לגן עדן עליון, הרוח עולה לגן עדן תחתון, והנפש נמצאת בתוך מציאות רוחנית שמעל בית הכברות, שנקראת חצר מוות. זה לאן הלך שמואל, על ידי שמות הקודש הוא הפשיט עצמו מהגוף, ונכנס לעולם הנפשות מעל בית הכברות שנקרא חצר מוות. היי, אבל שמואל כהן, הגוף אסור לו להתאמה, אבל הנשמה תאורה, הנשמה שנתת בי תאוריי. ולכן הוא נכנס בשמות הקודש ממלא, באופנים האלה, אין קושייה, מה, איך הוא הוציא ממון על ידי חלום? זה לא היה חלום, זה היה בהקיץ, וממלא זה יותר דומה לסיאנס או לאוב. אדם שעשה סיאנס, ובסיאנס אמר לו, הוריד נשמה, והנשמה התחילה לדבר איתו, ואמרה לו חמישה דברים עליו. שמע, היה צריך, בוא נגיד איזה משהו קצת יותר מעניין, וזה ראיתי בפוסקים, שעשו סיאנס, ומישהו שנרצח, והוא כנראה היה מגיע לו להירצח, והוא היה בקף הקלה, אז הוא עלה בטקס הסיאנס, עלה בסיאנס, ואמר להם, תשמעו, הראיות שהאקדח נמצא שם ושם, והיד שהוא קראת לי, הוא קראתי נמצאת שם ושם, הוא עשה ככה וככה וככה, וזה היה סמי חתוקה. עכשיו כאן אולי נגיד אותו דבר, אפילו אם מת את עצמו בארבעה דברים, בחמישי אולי שיקר. הגמרא אומרת, תפתחו דף למדי סוטה, אין השקר עומד, אלא אם כן יש בו קצת אמת, ככה זה עובד, אולי הוא שיקר, הרי של מעשר שני לא האמנו לו, ובמקום פלוני, בסכום פלוני, כן הוכיח את עצמו. אז אולי חוץ מזה שהרוחות בסיאנסים שקרניות, הן רוחות שקרניות. כשדיברנו על זה ברוחות מספרות, הבאתי לכם את הסיפורים עם הרב יהודה פתאיה, הן רוחות שקרניות, אז איך אפשר להאמין? אי אפשר להאמין, אבל שמואל זה היה יוצא מן הכלל, שלא מלמד על הכלל, הוא נכנס בשמות הקודש, ולכן אין שמה שום הכרח. להגיד ככה שזה לא נכון, אלא שמואל על ידי הנשק בלתי קונבנציונלי שלו נכנס שמה לעולם הנפשות. רבותיי, מעניין שבשו"ת תורה מן השמיים אמרנו לדחות, בסדר? יש מקום לדחות. מה יעשה הרב עובדיה? הוא דחה את השו"ת הזה להלכה. מה הוא יעשה עם עשרות מקומות? אני לא מגזים. עשרות מקומות, מהראשונים עד האחרונים, שראו חלום, קמו בבוקר ושינו את הפסק שהם כתבו בעקבות החלום. מה הם יעשו עם זה? מה הוא יעשה עם זה? מלא שו"ת תורה מן השמיים, זה באופן מגמתי. כל השו"ת הוא מהשמיים. אבל מה הוא יעשה עם שאלות ותשובות הרדב"ז, בחלק ו' סימן ב' אלפים ר' פ' ו', שהרדב"ז כותב, אני כתבתי פסק הלכה שמותר לעשות מתפילין של רבנו תם תפילין של רש"י. ובא אליי בחלום ואמרו לי שלא יפה הוריתי. ובלילה הראו לי בחלומי שלא יפה הורה וחזר בו. איך? לא בשמיים היא. איך? קושייה עצומה. יש לו ספר על שיר השירים מגדל דוד. פרק ז' פסוק י' הוא כותב, זה הלשון של הרדב"ז. זה היה מגדולי הקדמונים לפני 500 שנה, בתקופת הארי. אפילו בתוך השינה נסעתי ונתתי בהלכה כמה וכמה פעמים, והותרו לי כמה מספקותיי בהלכה בתוך השינה. מה תעשה עם זה? אתה תדחה את זה גם? לכאורה לא בשמיים. איך הם סמכו על חלום? אז רבותיי, בעניין פסיקה ברוח הקודש, שערכתי בשו"ת שלי בחלק ו' בחושן משפט סימן מ"ח. שם הבאתי את הראב"ד שכותב, כבר הופיע רוח הקודש בבית מדרשנו. והוא כותב, כולם יצאו מגדרה, מה זה הופיע רוח הקודש בבית מדרשנו, והעלינו שהוא תמה. ככה הוא כותב גם בהלכות לולב. כבר הודיענו בסוד השם לעיריו. מה זה סוד השם לעיריו? יש בזה כל מיני פלפולים, הקפוטמרים, זה באמת שאלה. עכשיו, שמה בשו"ת מרכבות ארגמן חלק ו', ובחושן משפט בחלק ג' סימן ל"ד, כתבתי תשובה נשים בהלכה. שתי המקומות האלה, יש בהם מן המשותף. אישה יכולה לפסוק? מה? ישרפו דברי תורה ואל ינתנו לנשים, ירושלמי סוטה. רוח הקודש יכולה לפסוק?
לא בשמיים היא, ביקש שלמה לפסוק ברוח הקודש, ואמרה לו בת כל דייקה, אי אפשר לפסוק ברוח הקודש. בשתי המקומות האלה במרכבות ארגמן, חלק ו' וחלק ג', שתיהם זה שאלות בחושן משפט, ושם אני כתבתי יסוד אותו יסוד, ואת אותו יסוד אני מביא גם לחלק ז' מרכבות ארגמן חושן משפט, אותו יסוד, שכשמי שהוא לא בר פסיקה, גוי ערבי פסק הלכה, מה גוי יכול לפסוק? שיפסוק במסגדים שלהם הלכות. יכול לפסוק? כתב לך תשובה מנומקת עם כל המפרט, מההלכה, מהראשונים עד האחרונים, עם פלפולים, והוכיח לך הלכה, חידש הלכה. אסור לי לקחת את זה ממנו, הוא לא בר פסיקה. אותו דבר אליהו הנביא עשה לך דבר כזה. רוח הגודש עשתה לך, אישה להבדיל עשתה לך דבר כזה. הם לא ברי פסיקה, איך אפשר לסמוך על זה? וכתבתי שמה, אי אפשר לסמוך על זה. אבל אם יבוא חכם, ויעבור על הפסק ויאשר אותו, אנחנו כן יכולים ללכת לפי הפסק הזה, כי החכם פסק, לא האישה. החכם פסק, לא רוח הקודש, לא הערבי, לא המלאך, לא אליהו, אלא החכם, זה מה, זה עבר צריך הצינור הזה. אז ההלכה נקראת על שמו, ממילא יהיה מותר. אז אם זה ככה, צריך גם לומר שאם בא חכם לרדבז, רוח הקודש בא לרדבז, והרדבז בא, ואמר שמותר לעשות מרעשי רבנו תם, מרבנו תם רעשי. ובאו והעירו אותו בחלום, כשהוא חזר, מותר, הוא חזר. זה לא רוח הקודש פסקה, היא רק עוררה אותו לעיין. שמע, לא פסקת נכון. ואז עוד הפעם פתח את הספרים, ראה, וואי, באמת זה לא נכון. אז רבותיי, יצא מכאן שסוף סוף זה באמת שאלה, הרדבז עצמו לא שמח על רוח הקודש ואמר הודיעו לי בחלום ולכן אני פוסק שאסור, למרות שאני העליתי מותר. בחלום עוררו אותו, העירו אותו, והוא בדק עוד הפעם, עיין, ואז פסק את ההלכה עוד הפעם. זה יפה למי שתאמר שעיין. אבל יש לפעמים שאי אפשר לעיין. הגמרא מספרת סנהדרין קב על רב אשי ומנשה, שהגמרא מספרת שמה שרב אשי בא לו מנשה בחלום, ואמר לו, אנא חברה או חברה דאבוך, מאיפה פוצעים על הפת? ואמר לו, תגיד לי אתה. אמר לו, מנשה, מאיפה פוצעים על הפת? מאיפה שהכי נאפה? וזה נפסק שולחן ארוך. ושם אי אפשר להגיד הוא עיין. זה הרי הלכה מהחלום. Out of nowhere. ולכן צריך לומר שהרב אשי, כשהוא הגיע לבית מדרש, הוא אמר את ההלכה בפה שלו, ופוסקים כמו רב אשי, לא כמו מנשה מהחלום. אגם שלא היה כאן שום מבוא לשקלא וטריא בהלכה. הגמרא אומרת את זה באופן נחרץ, וככה זה נפסק שולחן ערוך. אבל יש לפעמים שאי אפשר לתרץ הוא עיין, או עוררו אותו ברוח הקודש. לא יודע אם אתם מכירים את אחד מהראשונים, קוראים אותו אור זרוע. אור זרוע כותב בהקדמה לספר שלו, למה הוא קרא לספר אור זרוע? הוא אומר ששנים הוא הולך ומתחבט בראש שלו, איך כותבים רבי עקיבא, ב-A או ב-א', שנים. עד שיום אחד, לפני שהוא פרסם את הספר שלו, באו לו בחלום ואמרו לו את הפסוק, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, סופי תיבות, רש, עקיבא, עם ה'. והוא כל כך שמח על הגילוי הזה, שהוא החליט לקרוא לספר שלו, אור זרוע על הגילוי הזה, והוא כתב את זה בהקדמה שלו. פלא פלאות. עכשיו כאן, זה לא... תגיד, אמרחו בספר החזיונות, עשה שאלת חלום, איך קוראים ליצר הטוב שלו? שזה באמת יש כזה דבר. הוא עשה פה זה הלכה למעשה, מלכות גיטין, והתז מביא את זה באבן העזר, שאדם כותב גט לאשתו, וקוראים אותו עקיבא, כותבים עם A ולא עם א'. כאן אין מצב לומר, עיין, בדק, זה תגלית של פרטים מהשמיים. איך סומכים על הדבר הזה? מה תגיד? הרי לא בשמיים הוא. הבנתם את הקושיה? קושייה עצומה. הנודע ביהודה מהדורת עניין סימן למד ביורה דעה, הוא כותב שלכן אני לא מסכים למה שהיה עם רבנו אפרים. כולם מביאים את הראשון, כל הראשונים מביאים את רבנו אפרים, שהתיר את דג הברבוטה. I have no idea which fish it is. I have no idea. Very good fish. יופי. לא יודע איזה דג זה, דג הברבוטה התיר אותו. ובאו לרבנו אפרים, נו, ובאו לרבנו אפרים בחלום, ואמרו לו, התרת נבלות ושקצים לישראל. והוא התעורר ומיד שינה את הפסק שלו. וכל הראשונים מתירים את זה. והוא אסר את זה.
כותב על זה הנודע ביהודה, למה החלום הזה לא בא לבעלי התוספות ולרבנו תם ולרבנו הראשונים, שכולם יתירו דק זה, ורק הוא בא לו בחלום לרבנו אפרים מעצם קדושתו, ורק הוא אסר את זה בגלל החלום שלו, ולכן זה בעיה אישית של רבנו אפרים, ואם הוא רוצה לסמוך על החלום שלו, שהוא יסמוך על החלום שלו, אבל להלכה ולמעשה מותר לאכול מדג הברבותה, ואין בזה בעיה. המחנה המשותף של כל מה שתמצאו בחלומות בראשונים, שזה כולם לחומרה, אף פעם לא תראו שמישהו אסר ובאו לו בחלום והתירו, תמיד זה לחומרה. מי שרוצה לראות עשרות מקומות, אני לא מגזים, בדברי הראשונים שחלמו חלום ושינו את הפסק שלהם בעקבות החלום, יוכל לפתוח את ההקדמה של הריאז מרגליות לשוט תורה מן השמיים. יש את זה בהוצאת הרב קוק, אני לא יודע אם עדיין הם מוציאים את הספר הזה, אבל בהוצאת הרב קוק, בהקדמה, יש הקדמה של הריאז מרגליות. הוא היה תלמיד של רבי שאול דווקא כהן, כאן מרחובות הנהר, והוא כתב לך, אסף וליקט לך עשרות ראיות שראשונים שינו את הפסק שלהם בעקבות חלומות. צריך להסביר, או שמדובר כאן על חומרה אישית לעצמו, כמו שהיה עם רבנו אפרים שכותב הנודע ביהודה, או שמדובר כאן על שהוא חזר ועיין, ואז הוא פסק את ההלכה, או שבאמת אנחנו נשארנו בשאלה מה יעדין כשיש כאן גילוי, כמו אור זרוע לצדיק, שאין כאן עיין, אתה לא יכול להכריע, החלום אמר, אז אני חלמתי משהו אחר, אני חולם עם רבי עקיבא עם א', וכאן הם החשיבו את החלום הזה, והתז מביא את זה בהלכות גיטין, לכן זה תעלומה איך סומכים על הדבר הזה. אולי במכריע כן אפשר לסמוך, במכריע. זאת אומרת, יש לי ספק שקול עם א' או עם א', בחלום, אז או שכן או שלא, החלום, אז בוא נלך לפי החלום, מה כבר אנחנו מפסידים? זה רק במכריע, אבל כשמדובר על זה שזה לא ספק שקול, סתם גילוי שאנחנו לא ידענו, אז כאן בהכרח שצריך לומר שאנחנו בסימן שאלה איך סומכים על חלומות באופן כזה. מכל האמור רבותיי, מה למדנו מתחילת השיעור? מה למדנו? שחלומות שווא ידברו, וחלומות לא מעלים ולא מוסיפים, ואין מרים לו לאדם מהרהורי ליבו, וכל החלום אינו שום תקף הלכתי, ואפילו אם חלק מהחלום מתאמת, החלק השני לא אמיתי, קח את הכסף, קני יגואר. נכון? עד כאן ברור? איתי? איתי. אני לא מבין, אם החלום לא אמיתי, אז למה אומרים חזל במסכת שבת י' א' תענית י' ב' שהרואה חלום רע בשבת יתענה? למה לא אמרו, שב ידברו, לא מעלים ולא מורידים, מהרהורי ליבו, למה לא אמרו? טוב, אבל אני לא חלמתי על שיניים, אז מה אתה רוצה ממני? אני לא רופא שיניים ולא חלמתי על שיניים. בסדר, אבל חלמת על משהו, הרי המוח, עד היום אנחנו לא יודעים איך הוא עובד. הוא ראה משהו שהזכיר לו משהו, שהביא לו משהו והביא לך שיניים נופלות. אז מה? למה חזל לא דחו שמה את זה? אתה רואה שיש משקל הלכתי, אמר רב יוסף, אפילו בשבת. לבטל עונג שבת שלשיטת הספרדים זה דאורייטה, יש מחלוקת אם זה דאורייטה או דרבנן עונג שבת, הרמב״ם כותב דאורייטה. לבטל מצווה דאורייטה ולא לאכול ולהתענות בשבת, למה לא אמרת שב ידברו? זה קושיה עצומה. אז מלא לפי הטור באור החיים סימן רש פי חד, שמה זה הלכות חלום של שבת, ברור. כי הטור כותב, היושב בשבת בתענית, קוראים לו גזר דינו של 70 שנה, מאירי בתענית חלום, שאותו מותר בשבת, לפי שנפשו אגומה, וחושב שהתבטל בשכר התענית. מה? חושב, זה לא שיש מהות לתענית הזאת. להיט ובידעתה, להרגיש טוב עם עצמו. הוא ירגיש הרבה יותר טוב בשבת אם הוא יתענה ויבטל את החלום, אבל אין לתענית שום ערך, היא כלום, כי באמת חלומות שווא ידברו. הבנתם לפי הטור איך מבארים את זה? אתם איתי? הבנת? לא הבנת? מובן. איך יכול להיות שחלומות שווא ידברו? הרי תראו לו להתענות בשבת, מבאר הטור, באמת חלומות שווא ידברו, ומה שהתירו לו להתענות בשבת, להיטוב ידעתה, שירגיש עם עצמו טוב. ירגיש עם עצמו טוב, כי חושב שהתבטל בשכר התענית. היא דעת יחידית של הטור. רוב רבותינו הראשונים, כולל הזוהר, כותב שהתענית הזאת יש לה כוח לבטל את החלום. זה לא בשביל סתם שירגיש עם עצמו טוב. גם רשי כותב שמה במסכת ברכות שעל ידי התענית מתבטל החלום. לא שבא רק להיטוב ידעת ליישב את עצמו שירגיש עם עצמו טוב בשבת, שלא יהיה בהיסטריה. אלא באמת החלום יש לו כוח, התענית יש לה כוח לעקור את החלום.
אז מה תגיד אז? אז אם התענית יש לקוח, אז החלום משמע הוא באמת מבשר בשורות רעות. זה לא סתם משהו הרהורי ליבו. למה כאן אמרו שב ידברו, וכאן אמרו שישב בתענית. גדולה מזו. נדרים ח' עמוד א', הגמרא אומרת, מי שחלם חלום, שמנדים אותו בשמיים. חלם שמנדים אותו. ראה שמה 10 זקנים באו לו בחלום, עם פרצוף ככה חמור, אמרו לו, רשע! מנודה. קם בבוקר. אומרת הגמרא, ימהר וימצא 10 תלמידי חכמים שיעשו לו עטרה. למה? שב ידברו. מה אתה אומר 10 תלמידי חכמים? יש בדברי הדת, רבי דניאל מיטרני, שהוא כותב שחלם אצלו מישהו חלום בקהילה, מישהו שמת כבר, ובא והודיע לבן שלו, שבעולם הבא עשו עליו נידוי, נידו אותו בעולם הבא, והוא מבקש שהחכמים יתירו אותו. אז עכשיו זה שאלה, הוא מת בכלל בגן עדן, בגיהנם, אני יודע איפה הוא נמצא, עשו לו נידוי שם בשמיים, אז הוא מתפלפל, האם יש תועלת בזה? כי אנחנו חיים, מלא אנחנו צריכים לעשות אתרת נדרים למי שחי, והוא חלם שנידו אותו, אבל מי שמת ובא בחלום ואמר שנידו אותו בגן עדן או בגיהנם ומבקש שהחיים יעשו עטרה למתים, שם הוא מפלפל, עושה שם פלפולים גדולים. זה נקרא דברי הדת, הרבה פעמים הרב עובדיה מביא אותו, הדת עם ת', דברי הדת, הרב דניאל טרני, ככה הוא נשאל. אבל על כל פנים כאן חזל לא אמרו שב ידברו. הבנתם את הקושיה? צד אחד שב ידברו. ודברי חלומות לא מעלים ולא מורידים, ואין מרים לו לאדם הרהורי ליבו. צד שני, תתענה בשבת. צד שני, ראית שמנדים, תעשה אתרת נדרים. אתה רואה זה לחומרה. אז מלא, אתרת נדרים, כמה זמן ייקח לי כבר למצוא 10, לתת לכל אחד בקשיש 20 שקל, הם יעשו את זה גם בשביל 5. כולם יבואו, נעשה לה אתרה, נו, אבל פה לעשות תענית, הוא גם לא אכל הרבה אתמול בערב. הוא לא הכין את עצמו לתענית, זה מדובר על תענית חלום, אתה נשבר, כי לא אכלת הרבה. לא משנה שרבי אברהם אז אולי כותב בחסד אברהם, שמי שאוכל הרבה לפני תענית, לא מועיל. כי הוא צריך להיות כמו שהוא אוכל כל יום רגיל, כדי שלא יעמיס את המתעיינים, ואחרי זה יהיה לו קל לתענית. זה לא כתוב במקובלים, הוא היחיד שכתב את זה, אבל על כל פנים אתה רואה שבן אדם שלא ידע שהוא הולך להיות בתענית, אולי גם ישן על בטן ריקה, אמר אחרי זה יהיה לי יותר קל, גם שהוא אכל קצת אתמול בלילה. על כל פנים יש פה סתירה מובהקת בין שתי המקורות האלה. הסתירה ברורה? יופי. עכשיו רבותיי, אם אני מצאתי סתירה, תאמינו ותאמינו שכבר כל הראשונים חלשו על הסתירה הזאת. אמרתי לכם, אין דבר כזה בעולם שאני חושב על איזה משהו, ואני הראשון שחשבתי על זה על משהו. אלא אם כן, באמת, זה חידושים שלא שזפתן אוזן, מעולם. לפעמים, איך אמרתי לכם, הראש הישיבה שלי פעם ישב איתי, אמר לי, רב מאיר, אם אתה עושה חידוש שאתה לא מוצא אותו בראשונים, אז או האדם הזה שחידש אותו גאון, שהשאירו לו מקום להתגדר ממש, והראשונים אפילו השאירו לו מקום, או האדם הזה טיפש. מה, אתה יכול לחדש מה שהראשונים אפילו לא העלו על דעתם? אבל כאן, ברוך השם, אח שור דורה, ויש הלכות שהזמן גרמן. יש הרבה דברים מתחדשים כל הזמן, אז תמיד יש מקום להתגדר. על כל פנים, מצאתי 5 ראשונים, שהתעסקו בסוגיה הזאת בין שתי הסתירות האלה, בין שתי הגמרא. פעם שב ידברו, פעם תעשה תענית חלום, תיקח 10 אנשים תעשה אתרה, ולא אמרו שב ידברו. איך יכול להיות? אז הראשון שאנחנו הולכים להכניס לבית מדרש שלנו הוא הרשבץ, רבי שמעון בן צמח דורן. הוא נולד בספרד, ליד ספרד, ובגלל האנטישמיות, תקב האנטישמיות שהחריפה בספרד ואגפיה, אז הוא ברח לאלג'יר. הגיע לאלג'יר והיה דיין בבדין הגדול של הריבש, שהיה מגדולי הראשונים, והריבש הוא היה בעצמו אב בדין של כל אלג'יר, היה רבה הראשי של אלג'יר. אחרי שנפטר הריבש, בא הרשבץ והוא מילא את מקומו והיה אב בדין. תבינו איזה דמות עצומה הוא היה, מלא בתורה. הוא גם נפטר באלג'יר, אני חושב שהוא גם קבור באלג'יר הרשבץ, וכמו רוב חכמי ספרד, גם הרשבץ היה רופא. כמו הרמב"ן והרמב"ן ורבי צדקיה הרופא, והרבה מהראשונים שהיו רופאים, וכיף ללמוד את התשובות שלו, אתם יודעים למה? בגלל שהוא עוסק בכל הענפים,
פירושים לתורה והלכה ואגדה וסגולות ורעיונות ופילוסופיה. אז השוט השיר, זה כיף לקרוא את זה, אתה מקבל המון, המון ידיעות. שוט התשבץ, התשבץ זה הרשבץ, רק רשבץ אמרנו רבי שמעון בן צמח דורן, כן, שימו בסוגריים דורן, אז הוא כתב תשבץ, תשבץ, לא בגלל שיהיה קל לזכור את זה, תשבץ, זה לא זה, אלא תשבץ, תשובות שמעון בן צמח. חלק ב', סימן קוף קף ח', כתב לחלק, איך פעם ראינו ששווה דברו ופעם כן, כן, מתייחסים לחלום? כתב צריך לעשות חילוק. מה? אם הוא חלם את זה בעצמו, הוא חלם שיניים נופלות, הוא חלם קורות ביתו נופלות, הוא חלם מנדים אותו בחלום, צריך באמת לחוש לזה. אבל אם מישהו אחר חלם עליך, ובא אומר לך בבוקר, בונה יוסי, שמעתי, אני חלמתי שמנדים אותך בשמיים, זה שב ידברו. ולכן כל המקומות שחזל אומרים שב ידברו, זה במקומות שאחרים חלמו עליך, וכשאתה חלמת עליך דבר חמור, כן צריך להתייחס לזה בכובד ראש, לעשות תענית או לעשות אתרה. הבנתם את התירוץ שלו? הוא רוצה גם לדייק, כי מה הגמרא מספרת לנו בסנהדרין? הגמרא בסנהדרין דף למד שהזכרנו. הרי שהיה מצטער על מעות של אביו, ולא ידע איפה המעות, ובא, לא כתוב אבא שלו, מי כתוב? בא לחלום ואמר לו, אומר הרשבץ, זה לא הוא חלם את זה. אם הוא היה חולם את זה, זה מעשר שני. אלא מי חלם את זה? בא לחלום, יוסי אבוטבול חלם את זה. יוסי אבוטבול חלם. ובא בעל החלום ואמר לו, שמע, חלמתי שאבא שלך בא אליי בחלום. אני חלמתי, לך לא היה זכות שיבוא אליך בחלום. בא אליי, בא בעל החלום, לא בא אליו בחלום, אלא בעל החלום, בא אליו ואמר לו, במקום פלוני, כך וכך הם של מאסר שני, כותב הרשבץ, יסמור את זה בכיס, כי לא מאמינים לו, אבל אם אבא שלו היה בא אליו בחלום, אפשר שכן הם היו של מאסר שני, והיינו צריכים לחוש. ברור החילוק הזה? הוא מעלה כמה שאלות, בוודאי שזה מעלה כמה שאלות, והרשבץ בעצמו דוחה את החילוק הזה להלכה, ואומר גוואלד, לא יכול להיות. למה? הוא מביא את הגמרא בברכות י' עמוד ב', אפילו בעל החלום בא אליו ואומר לו, למחר הוא מת, אל יתייאש מן הרחמים. אז כאן הוא אומר, מי זה בעל החלום? משמע שזה המלאך. כי כאן כתוב, אפילו בעל החלומות, גמרא ברכות י' עמוד א' למטה, בעל החלומות. מי בעל החלומות? יותר נראה שזה איזה מלאך, איזה ממונה, כמו שפירש שם הרשי, וכמו הסוהר בעשרות מקומות, שכותב שיש מלאך גבריאל, שהוא ממונה על החלומות. ולכן דוחה את זה הרשבץ, ואומר שזה ודאי לא נכון, אלא החילוק הזה הוא לא אמיתי, וגם אם מישהו אחר חלם, וגם אם אתה חלמת, שב ידברו. טוב, מה תעשה עם הסתירה? תכף נראה מה הוא יעשה עם הסתירה, אבל אני לא מבין למה הוא דחה את החילוק הזה. מה הבעיה? מה הבעיה? אפשר לומר שגם בגמרא בברכות מדובר על בעל צד שלישי. ואי, אבל כתוב בעל החלומות. לא בעל החלום כמו בסנהדרין שיכולנו להגיד שזה צד שלישי, זה יוסי אבוטבול. אלא זה בעל החלומות, זה יותר ניכר מהלשון שזה איזה מלאך, בעל החלומות. אני אומר, יש אחד קוראים אותו שמעון אישקוביץ. בסדר? מספיק עם הספרדים. ראינו אחד קוראים אותו שמעון אישקוביץ. ושמעון אישקוביץ ידוע בקהילה שהוא חולם חלומות, וגם שחלומות, חלומותיו אמיתיים. יש דבר כזה. לשמעון אישקוביץ נקרא בעל החלומות על הזה, כמו שקראו אחי יוסף ליוסף, בעל החלומות. ולכן מה שאומרת הגמרא במסכת ברכות זה רבותה, זה חידוש. אפילו בא בעל החלומות, שזה שמעון אישקוביץ, שהוא רגיל בחלומות, וחלומותיו אמיתיים, ונפטרים באמת, אפילו אחי, אל יתייאש מן הרחמים. ולכן לא צריך לדחות האב האמינה של הרשבץ, ולדידי אפשר להעמיד אותם. אבל הרשבץ כותב בהכרח לפתור את הסתירה הזאת, פעם התייחסו לחלום, פעם לא התייחסו חזל לחלום, צריך לומר, כמו שחזל בעצמם מפרשים, על ידי מלאך, על ידי שד. חלום שבא על ידי מלאך צריך לחוש. חלום שבא על ידי שד אין צריך לחוש. שמע, אדם חולם שיניים נופלות. איך הוא ידע אם זה על ידי שד או על ידי מלאך? אני לא מבין בכלל. שמה הוא הרגיש בחולשה של הדברים, אז הוא כתב לך, שמע, אם הוא אכל וישן וזה אדם שהוא נורמלי ורגיל בהירורים רגילים, הוא
אני אומר לך, העריך איזה 10 שורות, לא הבנת כלום מה10 שורות שהוא כתב. יותר מסובך מאשר התשובה, השאלה, התשובה. לא יודע, איך אני אמור לדעת מתי זה על ידי מלאך, מתי זה על ידי שד? יש כל מיני אופציות, אולי חלום נראה לקראת עמוד השחר, ואולי זה היה חלום ברור, או אולי, יש כל מיני עניינים, ספקולציות. אבל להגיד איך על ידי חלום, פעם על ידי מלאך ועל ידי שד, בפרקטיקה זה לא עובד, זה לא עובר את המציאות. מבחן המציאות זה לא עובד. על השדף, הנה חילקנו על ידי מלאך, על ידי שד, חלסנה. אבל בפרקטיקה, איך אני אמור לדעת מתי זה על ידי מלאך, מתי על ידי שד? מה, אני אשאל אותו? סליחה, גברי, תגיד לי בבקשה, אתה מלאך או אתה שד? תראה לי, מי מדבר בכלל? זה הכל מעולץ. לכן זה קושייה עצומה, אבל רבנו יונתן מילוניל, כתב את האב האמינה של הרשבץ, כמובן שהוא היה לפניו, הוא לא ראה אותו, והוא כותב, באמת, כשאתה חולם תחוש, כשאחרים חולמים אין מקום לחוש. ולכן ככה יש לפתור את הסתירה. יש לנו כבר שתי תשובות. תשובה שלישית מצאתי לריטווה, מסכת תענית י' ב' עמוד ב', וזה אולי אפשר לתרץ מה זה על ידי מלאך על ידי שד. כותב הריטווה, שאם חלמת חלום, והרגשת בעצמך בחלום פחד, אימה, בהלה, רטט, זיעה, בין אם זה היה בתוך החלום, בין אם זה היה אחרי שהתעוררת מהחלום, זה מוכיח שזה חלום אמיתי. כי מהשמיים רוצים שתתעורר, רוצים לנער אותך. אז מה, ינערו אותי ויתנו לי לראות פרחים? מנערים אותי ונותנים לי לפחד גם מהחלום, לא להרגיש טוב, אך, שיניים נופלות, איזה כיף. לא! הוא רוצה לראות חלום, והם רוצים להפחיד אותו, להבעיל אותו. וזה אות ומופת לדעת אם החלום הוא על ידי מלאך או על ידי שד. אם החלום על ידי מלאך, אתה מרגיש טוב, לא מרגיש כל כך מבועת. אבל אם אתה מרגיש מפחיד וירא לנפשך, כנראה שיש דברים בגו, ואף על גב דלו חזה, הוא מזלה, הוא חזה. המזל שלך רואה את זה בשמיים, ולכן חלומות שכן ראוי לחוש להם, זה כשאתה מפחד. וכשאתה רגוע, אין מה לחוש לחלום הזה, וממילא זה לא הכרח שהוא חלום אמיתי. לשון הריטב"א, כשבא לו התעוררות בחלום על ענייני עצמו, ראוי לו לחוש לדבר, אם רואה עצמו נבעל ונפחד, שזו הערה מן השמיים, ולכן ראוי לו לחפש ולפשפש במעשיו. ומה שאמר שמואל, חלומות שב ידברו, לא כדי לפתור את עצמו מטענית, אלא לפתור את החלום לטובה, כי כל החלומות הולכות אחרי הפה, אבל אם שמואל היה מתעורר ומפחד, היה יושב בתענית. ככה כותב הריטב"א. רבותיי, לפי הריטב"א יצא חידוש. מה יהיה הדין אם ראיתי שיניים, אדם ראה שיניים נופלות, והוא קם ולא מפחד? חז"ל לא חילקו, הפוסקים לא חילקו. אז מה תעשה עם זה? הוא קם, ראה שיניים נופלות, והוא מבסוט. לא מפחיד, לא מפחיד אותו שיניים נופלות, ראה את עצמו מתחתן, גם זה אחד מהחלומות שצריך להתענות עליהם. אז אמר לי איזה אחד, ראה את עצמו מתחתן, עד רבה, זה אומר שאשתי הולכת, אני לוקח מישהי אחרת, יותר טוב. אמרתי לו, זה אומר אתה הולך, אשתו פלגה דה גופה, זה אתה הולך. פתאום נמחק לו החיוך, כבר לא היה משמח מדי. נו, אז אני שואל אתכם רבותיי, מה יהיה הדין אם הוא חלם חלום שראוי להתענות, או חלם שנידו אותו? והוא לא מפחד, לא היה לו שום אימה. האם אחד כזה ראוי, ראוי שיתענה או לא ראוי שיתענה, לפי הריטב"א? אז אני אומר, צריך, הוא יודע, אני אומר שיכול להיות הריטב"א חדא מיתרתי נקט, או חלום שהוא לא חלום רע, אבל הוא קם בפחד, צריך להתענות, או חלום שהוא רע, אבל הוא לא קם בפחד, גם צריך להתענות. זאת אומרת, זה אחד משתיים. אתה צריך אחד משתיים, או חלום רע, תכף אני אקרא לכם את הרשימה של החלומות הרעים, או חלום רע גם אם לא פחדת, או מאידך, חלום טוב, אבל קמת בפחד ובבעלה, גם צריך להתענות. הבנתם? ככה היה נראה לתרץ את הריטב"א. ספר חסידים מביא סיפור. סימן שין חף זין בספר חסידים, מעשה באחד שעשו לו ארון.
בארץ ישראל לא קוברים בארונות, כמו שאומר הזוהר בסוף פרשת ויחי, על הפסוק וישם אותו בארון במצרים, בחוץ לארץ קוברים בארונות, כיוון שחוץ לארץ שם האווירה תמה, הפרה תמה, ומסכנים אלה שנמצאים שם בחוץ לארץ וקבורים שם, כי מצבם ביש, בין עכשיו, בין בתחיית המתים, בכלל, בין בקליפה שחופפת עליהם, בין תהליך המיטה, מלאך המוות אכזרי, מלא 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 ראיות וסוגיות למחביר יש לנו על הסוגיות האלה של מי שנמצא בחוץ לארץ, אבל בארץ ישראל הכל יותר ממותק, הכל יותר, גם אתם תראו, בעזרת השם שלא תראו, אבל אתם תראו, שיהיה תסריט תאימים, כן? בפטירה זה לא הולך להיות כיפיות, זה הולך להיות תסריט. אז תארו לכם מה הם סובלים שם, בחוץ לארץ. באמת קשה. מעשה באחד שקברו אותו בארון, ועשו לו ארון, ומה שנשאר מהעץ, לקח איזה חבר שלו, שחי, חבר שלו, ועשה לעצמו כינור, רצה לעשות לעצמו כינור, ממותר העצים, ממה שנשאר. ובא אליו המת בחלום, זה שקברו אותו עם הארון, ואמר לו, אוי ואבוי לך, שואל, אוי ואבוי לך אם אתה תעשה את המארון שנושאר, תעשה לנו פה כינור. אני אקנר אותך לעולם הבא. הוא אמר, מה אכפת לך אתה? קם, אמר חלומות שווה ידברו. הלך, התחיל לגלף לעצמו כבר את הכינור, עשה משהו יפה וזה. בא אל עבוד הפעם בחלום. נחס, שכמוך, זיפט. אמרתי לך, אני לא מסכים שתעשה לי חלום, כינור עם מה שנשאר מהעץ. אמר לו, סע כבר, לך לעניינים שלך שם בגיינם, תעזוב אותנו. מספר ספר החסידים שהוא עשה כינור והתחיל לנגן בו. והמנגן, זה בעל הכינור, נפל למשכב ועמד למות. וכשראה הבן שלו שהוא עומד למות, לקח את הכינור של אבא שלו, והלך לקבר של אותו אחד, ושבר את הכינור על הקבר, ושם לו את השברים, וקם אביו מחוליו. פלא עצום. חותם ספר חסידים בלשון הזאת. נמצא, אם בא המת בחלום על עניין המצוות, וכמו שאמר, מעות של מעשר שני הם, מביא את הגמרא שלנו, דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים. רק על אופנים כאלה. אבל אם הוא בא על ענייניו, מאמינים לו. הבנתם את החילוק המבריק? אם הוא בא על ענייני מצוות, לחדש לי איזה מצווה שתהיה, תשמע, זה של מעשר שני, תשמע, זה מותר, אסור, פסול, לכתחילה, לא מתחשבים. אבל כשהוא בא על עצמו, על ענייני עצמו, זה בדיוק כמו הריטווה, מפחד ומתבעל על עצמו, אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אני ראיתי את השיניים שלי נופלות, לא ראיתי את השיניים של חמתי נופלות. ראיתי את שלי נופלות. אז אני מפחד עליי, מה מחכה? מי יודע איזה שואה, מי יודע איזה טרגדיה? לכן אני מפחד, מתבעל. כותב, זה הריטווה מבאר. ספר חסידים כותב, כשאדם רואה על המת, הוא לא מפחד, אבל המת בא לו בחלום, והמת מבקש על עצמו, ראוי לחוש שזה חלום אמיתי. ככה כותב ספר חסידים. ולפי זה, מצאתי בשוט הפרקסיה דעניה לרבי דוד שפרבר, חלק בית יורד היה סימן קוף ממזיין, שכל חלום ששייך למתים, ראוי לחוש לו. כל מת שבא לך בחלום ומבקש תיקון, מבקש עזרה, מבקש סיוע, מבקש תשלם את הכסף שאני חייב לבית כנסת, ראוי מאוד לתת את זה. אדם בא לך, אפילו לא בא למשפחה שלו, יבוא אליך, אולי אתה קשור אליו בשורש הנשמה, אולי למשפחה הוא מתבייש לבוא. זה סברה של הרב פתאיה ברוחות מספרות. מי בא אליך מת בחלום, מה שהוא רוצה, תעזור לו, תעזור לו. לשון חכמים חלק בית סימן למד בית, כותב מרן הרב בן ישחי, מישהו בא לפלוני בחלום, אבא שלו בא לו בחלום, ואמר לו, תעזור לי, אני מגולגל באבן. למה הבן ישחי לא אמר, שב ידברו? תגיד, שב ידברו. למה? בגלל שהוא היה מקובל, וזה דרכנו המקובלים, להתעסק בנפשות ובגלגולים? לא, והוא הביא לו תיקון. שם בלשון חכמים, אמר לו, תעשה תענית, שני וחמישי ושני וחמישי ושני וחמישי, 20,000 שנה, ואחר כך תעשה עיקופים, ואחר כך תעשה כזה וכפרות וזה. למה נתן לו תיקון? היה אומר, שווה ידברו. אלא, כמו שכתב ספר חסידים, כמו שכתב הפרקסיה דעניה, שחלומות שמדברים על המתים יותר קרובים להיות אמיתיים.
הרב מרדכי יעקב ברייש, בשו"ת חלקת יעקב, יורד היה סימן ר' ואות A, הוא נשאל שאלה מעניינת, מת שקברו אותו בניו יורק, ובא מת בחלום למשפחה שלו, פעם ופעמיים ושלושה, בתלתה וחזקה, אמר להם, תוציאו אותי מהגיהנם הזה, תקברו אותי בארץ ישראל. והרב פסק, לא חייב לשמוע לו. לא חייב, כי מי קרא לך? חלומות שווה ידברו. אבל אם הם מרגישים שהם רוצים לעשות את זה, אז יכולים. ובפרט אחרי מה שלמדנו מהפרקסיה דניה, שחלומות של מתים יותר קרובים להתקיים. פלא עצום מה שמצאתי בשדה חמד היום. זה אני חושב אחד השאלות הכי ממתקים שמצאתי. שדה חמד מערכה ד' כלל קו זין. לא כתבתי לעצמי את העמוד, אבל אני זוכר אלף תפרש נון א', זה היה העמוד, שהיום ראיתי את זה. מישהו מת, קברו אותו אתמול, ובא היום בחלום, באותו לילה, ואמר להם, פתחו את הקבר, אני חי, אני לא יכול לנשום. פותחים או לא פותחים? שם כתב הרב, הוא הביא שם, זה לא התשובה של השדה חמד, הוא הביא שם תשובות, והוא כותב שהרב פסק לא לפתוח את הקבר, להשאיר את הקבר ככה. שם זה היה שאלה של שלושה חודשים, והוא אמר, אפילו זה היה תוך שלושה ימים, אני לא הייתי מתיר לפתוח את הקבר. אני כתבתי בשאלות ותשובות מרכבות ארגמן, חלק זין על ההערה הזאת, שהיא בדידי, אם היו שואלים אותי, הייתי אומר, ודאי יפתחו את הקבר. ודאי יפתחו את הקבר. מה, לא? על הספק! שם המובא שאמא שלו השתגעה מהחלום הזה, כמעט איבדה את הדעת, ואף על פי כן הרב אמר לא לפתוח. ואני, אם אני הייתי נשאל בסוגיה הזו, אפילו הוא מת, אבל להרגיע את האימא, תפתחו את הקבר. וגם, הערכתי בסוגיה בשאלות ותשובות מרכבות ארגמן חלק ואף סימן מ"ג בסוגיית מוות קליני. ויש מתקרים שאדם מת וקם לתחייה, כמו רב יוסף בגמרא, דף י' בבטרה, דף נון מסכת פסחים. ואיך שהוא מת, קברו אותו. לא עבר זמן. הרב חידה נשאל בשאלות ותשובות חיים שאל חלק בצימן חפי יורדיה, למה אנחנו לא פוחדים למוות קליני? הוא אומר, מיעוטא דמיעוטא, אפילו רבי מאיר לא חייש. לכן אנחנו לא נחשוש. אבל יש מציאויות כאלה. הרי בדידי אבה עובדה, שקברנו מישהו במיימי, והבאנו אותו לארץ ישראל, והם ביקשו אחרי איזה זמן, העלינו אותו לארץ ישראל את הארון, והם ביקשו לפתוח, הוא כתב את זה בצוואה שלו, שיפתחו את הארון ויקברו את הגופה, ופתחו את הארון, וכל הארון היה עם שריטות מלמעלה. קם לתחייה בתוך הארון ומת. אז אם היה לו זכות, ונתנו לו לבוא בחלום, למה כתב השדה חמד בשם אותו חכם שלא יפתחו? לא יודע, באמת, היא לא פתיחה ריקלית. מה תגיד, שיש כאן פחד של ניבול המת? זה בתוך שלושה ימים, עוד לא התנבל. כל שכן אם זה היה חורף, כל שכן אם זה היה אדמה קרה, כמו חוץ לארץ. מה תגיד, אימת הדין? בתוך השלושה ימים בלב הכי יש אימת הדין. מה תגיד, פתיחה ריקנית? לא פתיחה ריקנית, כי גם הוא מת, זה כדי לתת שפיות לאימא. לא, אני כל כך פשוט בעיניי של לפתוח את הקבר, אבל כנראה שזה לא היה פשוט בעיניו, ועוד חזון למועד. ספר שנקרא שיבת ציון, זה כמובן הרב לנדאו. הרב לנדאו, זה לא מי שאתם חושבים, כי מי שאתם חושבים כתב שו"ת מבשרת ציון, ולא שיבת ציון. והגאון רבי שמואל לנדאו, הבן של הנודע ביהודה, היה גאון עצום בפני עצמו, ולא קיבל את אולי לא קיבל את הבמה, כי הוא היה בצל אבא שלו העצום, אבל הוא כשלעצמו היה עצום ונורא. שאלות ותשובות שיבת ציון, סימן נון ב', הוא רצה לתרץ את הסתירה הזאת בין שתי המקומות, פעם חזל מתייחסים לחלום, פעם לא מתייחסים לחלום, והוא כתב, אם החלום מבשר פורענות שעתידה לבוא עליו, על זה ודאי יש לחוש. חלם על קירות בטון נופלים, מה אתה לא תפחד? אמרו חזל זה חלום רע, אז מה אתה תלך עכשיו תעשה סעודת הודיה? מה? פחד, ראה שנידו אותו בחלום, מה לא תפחד, על לול יהיה זה על הסיכוי שיש איזה פורענות שבאה. אז ודאי ראוי לקחת עשרה ולעשות אתרה, ראוי לעשות הטבת חלום, כמו שפוסק מרן סימן רשחף. ראוי לקחת לעשות תענית, ראוי לעשות משהו, אי אפשר להישאר אפתי ואדיש. אבל חלומות שעוסקים בדבר איסור, בא אליך מישהו בחלום ואומר לך, תשמע, חלב שקנית היום, קנית את זה מהערבים, הרבבו את זה חלב שנעקה. של גמלה, מותר לשתות את זה או לא? קם בבוקר והיא חלום, מותר או אסור? לא, הבשר היה, הבשר הבאת הבשר של פרה, והבשר הוא עם שרחות, הוא טריפה.
מותר או אסור? קם בבוקר. אתם אליכם בעיה, פוסקים, טיק טק. אז הוא כותב שדברי חלומות לא מעלים ולא מורידים בכל ההלכות של איסור והיתר וממזרות ולא משנה מה. לא מתייחסים לכלום. מה כן מתייחסים? כשזה נוגע אליך לפורנות שעתידה לבוא. הריבש כותב פלא עצום, וראיתי את זה שם בדברי הדת לרבי דניאל טרני. הוא כותב שבתקופת הריבש כל הקהל חלם בזמנים שונים, בימים שונים, שיעשו תענית ויעשו תשובה. והרבנים של אותה תקופה אמרו, חלומות שאב ידבר, הוא ביטלו את זה. לא יודע, אבל הם היו ריבש, זה צפון אפריקה, לא? אלג'יר, צפון אפריקה, לא? זה ספרדים, איך לא מתייחסים לחלומות? מלא, ליטביש, שאב ידברו, אבל ספרדים. ולא עשו, ובאה גזירת שמד על כל הציבור. היו צריכים כולם למות או לעזוב את אלג'יר, לא יודע מה הוא כותב שם, דברים איומים. אתה רואה שלפעמים אתה לא חולם רק על עצמך, אתה חולם גם על כל הציבור. יש רבי יהודה אסד כותב שנכון חלומות שווא ידברו, אבל אם הם באים למורה הוראה בציבור, זה לא שווא ידברו. כי הוא בא להדריך את קהל עדתו, את שומע לקחו. אז מתי אנחנו אומרים שווא ידברו? על אדם פרטי, מי בכלל שומע לך? אבל כשהתפקיד של העול הציבור מונח על כתפיך, זה לא שווא ידברו, ולכן צריך מאוד לחוש לזה. אני אומר לכם את היישוב לדעתי לסתירה הזאת, ולדעתי היישוב הזה הוא יישוב ברור, והיה לי תמוע למה לא הביאו את זה הפוסקים, ואחרי זה ראיתי שיש לי גם ראייה בירושלמי, לא נביא את הראייה, אבל כן נביא את היישוב, שאני רציתי ליישב איך פעם אמרו, כן יש משמעות לחלומות, פעם ביטלו את החלומות. סברה פשוטה, בעל הבתית, אני לא חושב שזו סברה כל כך חכמה. אם אפשר לתלות את החלום באיזה ערעור, אז שב ידברו. ואם אי אפשר לתלות את החלום בערעור, אז יש רגליים לדבר שזה יערה מהשמיים, אז ממילא צריך לחוש. אני רוצה לדייק את הגמרא בסנהדרין דף למד. הרי שהיה מצטער על מעות שהניח לו אביו. וואי. מה אומרת הגמרא שמה? הרי שהיה מצטער על מעות שהניח לו אביו. ובא לו אביו בחלום ואמר לו כך וכך, חלומות שווא ידברו. למה? לדידי ברור למה, כי הוא היה מצטער. הוא ידע יש כסף, הוא לא ידע איפה, הוא כל היום מערער על כסף. אז ממילא אתם רואים מכאן שכשיש מקום להגיד ערעור, למה הגמרא בכלל הייתה צריכה להזכיר את זה? הרי שהיה מערער, הרי שהיה מצטער על מעות שהניח לו אביו. שיגיד, פלוני בא לו בעל החלום, בא החלום, ואמר לו כך וכך במקום פלוני, למה הגמרא מזכירה היה מצטער, ואת הלשון הזאת מביא הרמב״ם בלכות שחייה ומתנה פרק י' הלכה ז', למה הרמב״ם מביא גם את האריכות הזאת, הרי שהיה מצטער, אלא אדם שמצטער, הוא חושב על מה שהוא מצטער, הוא מערער על מה שהוא מצטער, ולכן באופן הזה שווא ידברו. נכון שהחלום הוכיח את עצמו ומצאת, אולי רחמו עליך בשמיים ומצאת, ובאמת אין דבר חלום בלי דברים בטלים, כמו שכתב הבן איש חי, וממילא לא חייב להתייחס לזה. אבל כשלא ערער, אין שום ערער, הוא לא היה מצטער. סתם, ישן, אבא שלו בא לו בחלום, יש מעשר שני מתחת לקרית. כאן, אולי היה יותר מקום להתחשב בזה, כי הוא לא ערער בזה בכלל, הוא לא הצטער בזה. אולי ככה צריך לבאר גם את לשון הטור, ברש נון ה' בחושן משפט, היה פיקדון ביד אביהם, ואינם יודעים אנה הניחו, ובא להם בחלומו וכו'. הם לא יודעים איפה הוא הניח. משמע זה כמו שמואל, הם יודעים שהיה, רק לא יודעים איפה, אז הם כל הזמן חושבים. אולי הוא שם את זה בשנדליר, אולי יחביא את זה במזרון, אולי יחביא... זה בראש! כיוון שזה בראש, אז ממילא, חשב ידברו. אבל שזה out of nowhere, בא להם סתם איזה הערה בשמיים, חלום, אולי כאן יש מקום יותר לייחס לזה חשיבות. ולכן רוב בני האדם לא חולמים על שיניים, ולא על זה שהם מתחתנים עוד פעם, מספיק להם סיוט הזה פעם אחת בחיים שלהם, הם לא צריכים עוד הפעם. אני אתן לכם את החלומות שמרן פוסק ברש פי חץ סעיף A. העולם אומרים שנמצא בספרים הקדמונים, שעל שלושה חלומות מתענים בשבת. אחד, הרואה ספר תורה נשרף, צריך לעשות תענית. למה? למה? כי הנשמה שלך היא אותיות פורחות באוויר, והגוף שלך זה גבילים, ואם אתה רואה שספר תורה נשרף, כנראה רומזים לך שאתה התחייבת שריפה. שתיים, יום הכיפורים בשעת נעילה, יש אומרים גם שלא בשעת נעילה.
3. קורות ביתו או שיניו נופלות. מעניין מאוד שכל השאלות שקיבלתי בחלומות זה שיניים נופלות. אף אחד לא בא אליי ואמרתי שהוא ראה ספר תורה נשרף, קורות ביתו, לא ראה את עצמו בשעת נעילה ויום כיפור. כל השאלות שנשאלתי עד היום בחלומות זה שיניים נופלות. לא יודע למה מתנגזים אליי כל השיניים. אבל אתה רואה מכאן שכנראה שזה החלום הכי פופולרי שם בשמיים, יש להם אקסטרות, אז הם שולחים לפה, לא יודע איך זה עובד. יש אומרים רואה את עצמו ביום הכיפורים אפילו שלא בשעת נעילה, יש אומרים רואה את עצמו קורא בתורה. וואט? מה? זה דבר רע? מה דבר רע בזה? לא יודע, לא יודע. אתה קורא בתורה, זה טוב, מה? נזכה לתורה, מה יש בזה, אחסן? לא יודע, אני קורא לכם הכתוב שולחן ערוך, שאלה. גם מרן לא מביא בכלל טעמים, לא מביא ביורים, כלום, ככה מעתיק את זה. ויש אומרים, זה לא כתוב שם, ויש אומרים הרואה שנושא אישה, אז אישתו פלקה דגופה, כנראה רומזים אליו. כל הפוסקים כתבו, אני מילי דלא ערער, אבל אם ערער, נדה. אין בזה כלום. כמו שדיברנו כאן בעניין, גם בשו"ת שלי בחלק ב' באור החיים סימן י"ד, וגם כאן עשינו תשובה אחרי יום הכיפורים, מי שראה קרי ביום הכיפורים, כמה תליות חיפשנו לתלות. אם הוא לא בן 40, הוא כן הוא בן 40, אם הוא כן הוא אכל הרבה לפני, אם הוא אכל דברים שמרבים זרע, אם הוא לא אכל כזה, אם הוא הלך לישון, אם הוא היה מאוד עייף, אם הוא טרח בשישה דרכים בודקים את הזף. כמה דרכים! העיקר לא לראות את הדבר הרע. ולכן גם כאן, אם נוכל למצוא לקלוט איזושהי סיבה למה הוא חלם את החלום הזה, שב ידברו. אבל אם אין שום סיבה לקלוט אותה, כנראה שיש לזה יותר משמעות וצריך לעיין. רבותיי, כמה תירוצים הבאתי? בואו נספור. אחד זה התשבץ שכתב על ידי מלאכה על ידי שד. זה התירוצים, פעם חלומות שב ידברו, פעם חלומות יש להם משמעות בדברי חז"ל. איך מיישבים? תשבץ כתב על ידי שד, על ידי מלאך. יופי, רבנו יונתן מילוניל תפס את האב האמינה של הרשבץ וכתב מה? אם הוא חלם על עצמו או אחרים חלמו לו. ריטווה כתב לחלק איך? אם הוא נבעל ומפחד או לא נבעל ומפחד. ספר חסידים חידש מה? אם זה מצוות, לא מקשיבים לו, אבל אם זה עניינים של המת, כן מקשיבים לו, או אדם שרואה את עצמו, משהו שהוא מבעיל אותו, כמו הריטווה. הרב לנדאו, בישיבת ציון, מה כתב? אם זה פורענות שעתידה לבוא, כמו נידות, או כמו רעך, חלום רע, אז יחוש. אבל אם כל דבר של איסור ויתר וההלכה, לא צריך לחוש, ואני אמרתי לתרץ, שאם אפשר לתלות את זה במה שלא יהיה מתוך סברה, אז ממילא לא צריך לחוש, ואם אין מה לתלות, אולי כדאי לחוש. ברור? יופי. יש שאלה שכשכתבתי את התשובה הזאת, ראיתי ברף בעלים, בחלק ב' יורד היה סימן למד ב', דבר מוזר ביותר. מי שחלם שהוא אוכל ביום כיפור, או חילל שבת, האם צריך לעשות תיקון על החלום הזה או לא? אז הבן איש חי כותב, ברור שלא, כי הוא לא אכל בשבת, והוא לא אכל ביום כיפור, והוא לא חילל שבת, מה אתה רוצה ממנו? אבל אם הוא חלם על זה, אף אחד לא חולם שהוא אוכל בכיפור. זה לא אומר חלומות מצויים. אף אחד לא חלם שהוא מחלל שבת. מה, יש לך חלום לחלל שבת? זה כיף לך, בא לך. מה, אף אחד לא חולם על זה. זאת מנגל דווקא בשבת, אף אחד לא חולם. אם חלמת, סימן שחיללת שבת בשוגג. או עברת על איזה עבירה שהיא שקולה כמו אכילה ביום הכיפורים, ולכן ראוי לך לעשות תיקון. ככה הוא כותב, הרב בן איש חי. חידוש הערה מחודשת מאוד. אני רוצה לסיים בסיפור, וזה סיפור שהרב יצחק רצבי סיפר אותו, שמשמור אותו, וסיפור מאוד מעניין, ואני לא יודע איך להלום את הסיפור הזה בכלל. הסיפור הזה הוא בא ממשנת החלומות, מעמוד 100, ואני לא יודע איך להסביר את זה. אישה אחת מבת ים, לילה אחד התגלה אליה אביה בחלום, וטען בפניה, למה הוציאו את שמי מלוח ההנצחה שרשומים בו הנפטרים שלומדים לעילוי נשמתם? וואי, כנראה השלט נפל, לא יודע, הוציאו, החליפו, שברו, קירסו, לא יודע מה, אין את השלט. בא לבת שלו בבת ים, והרב רצבי אמר שהבחורה באה אליו, הוא מעיד מה שהבחורה באה אליו, סיפור מכלי ראשון אצלו. והגברת מורגלת בחלומות המתקיימים. בדיוק כמו שאמרתי, שיש בעל החלומות על הזה. לא פקפקה אף לרגע באמיתות החלום. ואצה רצה לישיבה, שהיא שרמה שם הכסף. מה?
מה הולך כאן, מה הולך? למחרת מיהרה להתקשר לישיבה במונצח שם אביה על גבי לוח הזיכרון, כדי לברר אם שם אביה אכן הוצא מהרשימה. ואחר הבדיקה, מזכיר הישיבה כמעט התעלף. מיהר התנצל והתפלה כיצד הספיק הדבר להגיע לאוזניה, שהרי רק אתמול נפלה הלוחית עליה מונצח שמו של אביה. טרם הספיקה הישיבה להדביק את זה בחזרה. עד כאן הסיפור. מה הטעימה בסיפור הזה? מה הטעימה עצומה בסיפור הזה? למה מה? אם לא לומדים לעילוי נשמתו אם נמצא הלוחית או לא נמצא? ואם אני דרמתי בעילום שם, אנונימי, לא ילמדו לעילוי נשמתו? לא יודע מה זה הסיפור הזה, מה? השלט מפריע לך? יאללה, חתוק הלך לגן, תענוגי גן עדן, עכשיו מפריע לך השלט באיזה ישיבה פלונית, באיזה חדר מת, בקורנר, אם יש שם את השלט שלך, עם השם שלך מעובה כהן שם? מה? אז מה צריך לומר? שמה הפריע לו? לא השלט, מה הפריע לו? הפריע לו שלא למדו לי, לא נשמעת. רבין, זכותו יעמוד לו. הוא, זה, עכשיו יש לו קורת רוח שיש כיכר במדינה על שמו? מה, זה עושה לו טוב זה איפה שהוא נמצא? לא יודע, אדרבה, אדרבה. טדי, זכותו יעמוד לו, שבנה את איפה שמחללים שבתות בפרסיה באופן מגמתי, סטדיון טדי, שהוא על שמו, הוא המייסד של העניינים. יש לו נחת רוח? אדרבה, הורדת נשמת, לא אילוי נשמת. אני לא, הוא הכדור. מתגלגל בכדור, אתה אומר? כן, כן. העיקר שם לך ספר תהילים בגרב והולך לעשות משחק בשבת. פקיעה להמבק. אבל רבותיי, אתה לומד מכאן שהסיפור הוא לכאורה תמוע. איך יכול לומר שבגלל שאין לוחית בצד, לא למדו לעילוי נשמתו? אז מה? אז עזוב, הלוחית בטח לא הפריע לו. מה שהפריע לו שהוא לא מקבל את המנה היומית של העילוי נשמת. אבל בגלל שאין לוחית הפסיקו לתת את המנה היומית, אני אומר גם אם היה שם משהו שהוא לא מצוי. מישהו שעובר על כל הלוחיות וקורא את זה לפני כל לימוד. זה עזוי! ואם אני תרמתי לעילוי נשמת פלוני, בלי שלא צריך לוחית, עזוב, אל תעשה לוחית. מה, לא יודעים? הרי נכון שהרשב"א כותב בדף קופי א' בשאלות ותשובות שלו, שמפרסמים עושה מצווה. אבל כאן אין מה לפרסם עושה מצווה, זה לעילוי נשמת. זה לעילוי נשמת. לכן להגיד שבגלל הלוחית הפסיקו ללמוד לעילוי נשמתו, זה ממש הזוי, ולא יודע איך לפתור את החלום הזה. הרי זה חלום אמיתי. הרב רצה בי לא ישקר, והוא דיבר עם האישה, והאישה לא שקרה, והגבאי כמעט התעלף. אז אתם רואים מכאן שהכל מתחבר לאמת. אבל איך נבאר את זה? לא יודע. אם יהיה לכם רעיונות, אשמח לשמוע כל זאת ועוד בפרק הבא. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל, ולמחר חרבה להם תורה מצוות.